טוב, תקשיבו, החורף תכף מתחיל, אבל אם אתם האנשים של קיץ, אז זה המקום בשבילכם. ארץ השמש הנצחית. קפצנו לערבה, למלון מטיילים מדברי לוטן. ישנו בחדרי הערבה החדשים, שעברו שיפוץ ועיצוב, הם היו סופר מפנקים ככה באמצע המדבר. ושנייה לפני שקיבלנו את החדרים, קפצנו לפארק האקו-כיף. הפארק האקולוגי שנמצא במתחם. כולו ממוחזר ויש שם מגוון סדנאות לילדים. באותו יום שאנחנו היינו, עשינו איזשהו חמר עם חול ועיסות נייר, שזה הייתה אחלה פעילות עם הילדים, העביר לנו את הזמן, ושסיימנו את זה, קפצנו סיבוב רגע לרפת, הבן שלי עף על הפרות, ובכלל, אחד הדברים שאנחנו הכי אוהבים ברשת הזאת, מעבר לחדרים המפנקים, זה פשוט המרחבים העצומים שמאפשרים לילדים פשוט ליהנות ולהשתולל להם. סגרנו את הערב בערב טאקי והלכנו לצפות בכוכבים, זה נראה פשוט מדהים במדבר. התעוררנו הבוקר, קצת הליכה בקיבוץ, נכנסנו לאוטו ונסענו לאילת 20 דקות, וזה הכל, פרסנו מחצלת ופשוט שנרקנו על החוף. הילדים היו בעננים או במעמקים, מה שתרצו. עוד הספקנו לעשות סיבוב גם בטיילת של אילת, לאכול, לשתות ברד, וזהו, חזרנו למדבר. וכל כך שקט ויפה פה בלילה, שזה בא בול אחרי יום עמוס באילת. סיימנו את היום במשחק קלפים משפחתי, והילדים נטרקו. קמנו בבוקר, ארוחת בוקר, ויצאנו לדרך. יש לכם עוד פרטים אצלי בהיילייט בסטורי, וכמובן קוד קופון אם תרצו לכל הרשת.